כן, אתמול הרב לוינשטיין לדברים קשים כנגד הצבא, הוא בעצמו כמובן בצבא וראשים של המכינות לצבא. כן, מה הוא אמר? כן, הרב לוינשטיין שמופיע בעיתונים אז רואים הרב לוינשטיין אין מקום לעומרים בנשים בצהל, כן? כך הוא טוען. וכנראה, קרוב לזה, כולם, כמובן, קופצים עליו, ואיך יכול להגיד כזה דבר? לא, נשים, יש חדרות בצבא, עזרו הרבה לביטחון. כן, דברים קשים, ככה טוענים. כן, זה רב לוינשטיין, שראש למכינה צבאית חשובה, בעלי. וממש קופצים עליו, תוארים נגדו, טוענים ש... כמובן מיד שר הביטחון טוען מיד שיגיע לארץ יפטר אותו. דרך אגב, זה אותו שר ביטחון שאומר שאסור להביא ריבונות למעל אדומים כמות אחרים, לא להכניס את האמריקאים, אותו אחד. הנה שיש קשר בין הדברים, כפי שנראה עכשיו בטבלה מעניינת שמצאנו, שזה הולך ביחד, שפוגעים בתורה, בקדושה, בצניות ובתורה של היסוד של עם ישראל, אז גם את ארץ ישראל קשה להשיג. לכן האמירות שלו ממש מלמדות את היסוד החשוב שנראה מיד בטבלה שחיפשנו כמובן, שנראה מאוד שהיא משמעותית. וכן, הדברים של השר ליברמן, לא להרגיז את האמריקאים, לא לקבוע ריבונות, לא להרחיב התנחלויות, ולפטר את אותו הרב יגאל לוינשטיין, שאמר שאין מקום לעומרים ונשים בצה"ל. אם כן, נראה פה טבלה מעניינת שעשינו, ונסביר מיד מה החשיבות שלה ומה המשמעות שלה כמובן. אם כן, מה שאנחנו רואים פה, כשל צה"ל. חיפשנו, לצערנו, אפשר להגיד שמאחרי מלחמת יום ששת הימים, שהייתה בהצלחה גדולה, גם אז הייתה אחדות, הייתה עבירה מיוחדת שלא הייתה כמוה במלחמות אחרות, מיום כיפור, מלחמת יום כיפור והלאה, כמעט כל המלחמות היו ועדות חקירה אחרי זה, כשלים מדי יום כיפור ביום כיפור, מודיעים עוד שלים, עם במודיעין, עם מקומות אחרים. עכשיו צוק איתן, ועדות על ועדות, לחקור מדוע יש כל כך הרבה כשלים בצהל, לא מצליחים. אם כן, נראה מה שהתורה אומרת לנו. כן, חשוב לציין שכשל צהל מופיע כמה פעמים בתורה, אנחנו חפשים מינימום. חיפשנו את המינימום הראשון ולא מצאנו את מה שרצינו למצוא, את הקשר לשנה שלנו, שזה יש בה מסר חשוב מאוד בדברים האלה. אז סוף סוף אנחנו עומדים פה במצב מאוד לא פשוט עם כל אויבי ישראל. אם כן, זה המקום באמת בטבלה שמצאנו מינימלית, השנה תשע"ז מופיעה בצורה מקבילה וכמובן מתאימה לטבלה. במקום המינימלי השני לא מצאנו את זה. יחד איזה גם חיפשנו מלחמה, המלחמה, מדברים פה על מסב של מלחמה, זה גם מופיע פה, המלחמה. יכול להיות גם מה שחשוב לסיים, שזה מופיע בספר אחד, כן, זה המשמעות החשובה לקודים בתורה. אם כן, מה שראינו פה, קשר מלחמה ולא יומן, בדיוק כמו שרבי משל אמר. אמר את זכר לא תשכב משכבי אישה כי תויבי ותקיע ותתאם הארץ ותקיע ארץ יושבי הלכון פלא שאסור להתנחל, שמגרשים מהמונה, מאופרם, מקטיף, תתאם הארץ, תקיע ארץ אתכם, ממש הכל כתוב פה. גם שבת יסוד גדול, שבתותיי תשמרו, את חוקותיי תשמרו, פשוט לא יאומן. לא תזנה ארץ, מלא ארץ זימה, ממש יש שם החיילות והחיילים. אישה בצבא יודע קצת מה קורה, והכי חשוב, המסקנה, ושמעתם את כל חוקותיו, את כל משפטיו, ועשיתם
אותם הנעשים. כאילו לא יומן, ממש בדיוק הדברים של הרב יגאל אמשן מופיע בתורה, הקשר של משכב זכר, הומוסקסואלים, ושמרת השבת, שמרה הארץ, כל זה, זה מביא לקשר צה"ל במלחמות לצערנו, ומצב קצה עכשיו, שאנחנו נמצאים פה בסכנות עם איראן, אחרים, צריך הרבה את היסוד שהתורה אומרת, ומקדושים תהיו כי הקדוש אני השם אלוקיכם. כן, טבלה מעניינת וחשובה ביותר, ומלמדת עד כמה הרב לוינשטיין צדק, כמה חשוב ביותר לשמור על שרה, קדושת ישראל, מחנה ישראל, כתוב בתורה, לא תהיה בחייר בדבר שאתה יוצא לצבא, ואי אפשר להגיד משברך על צבא ישראל, שקדוש ברוך הוא יהיה עם ישראל, כשעושים הכל לגרש אותו, כן, עושים משברך על הצבא, איך אומרים שם, שהשם יהיה איתם, ילווה אותם, איך יכול לבד אותם, כשלצרינו תומה נמצאת בתוכו, אם כן, טבלה חשובה מיותר ואקטואלית, וכפי שאמרנו מאוד משמעותית, מינימלי שני בתורה, עם הפגישה של תשע"ז, מלחמה, ואלימות חשוב ביותר, שעד כמה צריך ללכת בדרך התורה, שהיא היסוד לעם ישראל, והדילוגים בתורה הם היסוד לתוכנה של העולם, כך העולם נברא, ורק שומרים את התורה, רק על ידיה זוכים להצלחה, גאולה וישועה, במהרה בימינו, אמן.